רבנו הרמב״ם בספר המדע זיכה אותנו בהלכות תשובה. יש לנו שם כללים לכל אדם ואדם אשר רוצה לחזור בתשובה. מתי חוזרים בתשובה? איך חוזרים בתשובה? למי אנחנו חוזרים בכלל? אנחנו אומרים השיבנו אבינו לתורתך ראשי תיבות אוהל. אוהל זה בית המדרש, מה טוב אוהליך יעקב שכונתך ישראל. אדם שרוצה לחזור בתשובה, ראשית כל צריך לבוא לקבוע עיתים לתורה. לפני הכל, אתה בעל תשובה? למה אתה רוצה לחזור בתשובה? בגלל מה? ראיתי לשון בתיקוני זוהר, בתיקון למד. תראו מה אומר רבי שמעון בר יוחאי, מה זה נקרא לחזור בתשובה? אחד אומר אני ירא השם, אני ירא מה הקדוש ברוך הוא, אני אוהב את השם. שואלים אותו, תגיד, למה אתה ירא מהשם? למה אתה אוהב את השם? אומר רבי שמעון בר יוחאי, הוא אומר, כי הוא רוצה שנה שיהיה לו שנה של פרנסה טובה. אם הוא לא יאהב את השם, אם הוא לא ירא מהשם, אז לא יהיה לו פרנסה, אז הוא חייב לאהוב את השם, הוא חייב לראות את השם. או השם יצילנו, אומר רבי שמעון, הוא מפחד שמחס ושלום, הבנים שלו ימותו בחייו, על הגויים ועלינו ועליכם. אז הוא מפחד מזה, הוא אומר, שמע, שווה לי לעשות תורה ומצוות. שווה לי להיות צדיק, כי אם אני אהיה צדיק, אז הקדוש ברוך הוא ייתן לי שפע, ייתן לי בנים, ייתן לי סייעת הנשמה, ייתן לי זיווג. אומר הקדוש, אית יראה ואית יראה, אית אהבה ואית אהבה. יראה דדחיל ברנש לקודש הבריחו, בגין דלנחית מנכסוי, או בגין דלאי מותון בנוי בחיוי. למה הוא ירא מהשם? כי הוא לא רוצה לרדת מהנכסים שלו. או בגין, בגלל, דלא ימותון בנוי בחיוי, הוא לא רוצה שהבנים שלו ימותו בחייו, שזה צער איום ונורא. אשתקח דאמאב אנחית מנכסוי, או אם ימותון בנוי בחיוי, דלא הווה דחילה, ובגינדה אב הרחים לה. אומר הזוהר הקדוש, אם אדם ירא מהקדוש ברוך הוא, או אפילו דרגת אוהב את השם, אבל בגלל סיבה מסוימת, לשווי ליראת השם ולאהבת דילה להיקרה, אותה יראת שמיים, אותה אהבת השם, הרי לכאורה אותה אהבה לא נקראת אהבה, אותה יראה לא נקראת יראה טובה. מה כן? אבל רחימו ותחילו יקרה דילה בין טב ובין ביש, בין כשהקדוש ברוך הוא עושה לך טוב, בין כביכול שלא כל כך טוב. אומר הזר הקדוש, ובגינדה את קריאת היראה והאהבה על מנת לקס. ובגינדה אמר קודש הבריחו, השבעתי אתכם בנות ירושלים בצבאות ובעילות השדה, אם תעירו ומתעוררו את האהבה עד שתחפץ. על איזה אהבה מדובר? על אהבה שהיא לשם שמיים, על אהבה שלא לקבל פרס. זה נקרא אהבת השם, וזה נקרא יראת השם. הימים האלה אנחנו חוזרים בתשובה, קודם ראש השנה, ימים הנוראים, עלינו לערוך חשבון הנפש. כתוב בזוהר הקדוש פרשת קורח, בדף קופה הנחת. זוהר הקדוש אומר שכל אדם צריך להיות ממרי לחושבנה. לחשוב. מה עשיתי היום? תן לעצמך סטופ. אדם לא נותן לפעמים לעצמו סטופ. הוא כל הזמן עובד, ועובד, ועובד, ורץ מזמן לזמן, ממקום למקום.